שלום ילדים, ברוכים הבאים לסיפור ילדים נוסף מהספרייה של הסקרנים הקטנטנים. היום אנחנו נספר את הסיפור של אלמה וההרפתקה עם הפרפרים. בוקר אחד, אלמה התעוררה לציוץ ציפורים מיוחד. כשהיא הציצה מהחלון, היא ראתה משהו מרהיב. עשרות פרפרים צבעוניים מרחפים בגינה של סבתא. היא מהר קפצה מהמיטה, שמה את הסרבל שלה ולקחה את מחברת ההרפתקאות. בלשוש, אנחנו יוצאים למשימת פרפרים, קראה לחתול שלה שישן על הכרית. בלשוש פייק, אבל קפץ אחריה מיד בשקט. כשהיא הגיעה לגינה, ראו עיניה מחזה קסום. פרפרים בכל הצבעים, כחולים, כתומים, צהובים ואפילו סגולים עם נקודות. אלמה פתחה את המחברת וכתבה, משימת היום ללמוד על פרפרים. שאלה ראשונה, מאיפה הפרפרים באים? סבתא של אלמה ניגשה אליה, והיא שאלה, סבתא, איך נולדים פרפרים? סבתא חייכה, לקחה דף, קיפלה אותו לצורת פרפר, ואמרה, ובכן אלמה שלי. הכל בעצם מתחיל מביצה קטנה מאוד מאוד, שגודלה כמו גרגר סוכר קטן. מתוך הביצה בוקעת זחל. איף, זחל? הוא לא נראה כמו פרפר בכלל, צחקה אלמה. נכון, הסכימה סבתא, אבל אחרי שהוא אוכל הרבה עלים, הוא בונה סביבו בית קטן שנקרא גולם. בתוך הגולם קורה קסם, ובסוף יוצא פרפר. אלמה בעטה בסבתא בעיניים גדולות. וואי, זה כמו להתחפש. הזחל מתחפש לפרפר. נכון, זה תהליך שנקרא התגלמות, אמרה סבתא, וכולם עוברים שינויים, גם פרפרים וגם אנשים. אלמה כתבה במחברת, שלבי הפרפר, ביצה, זחל, גולם ופרפר. אחרי שלמדה את הסיפור, אלמה יצאה עם זכוכית מגדלת לבדוק מקרוב. היא התקרבה לשיחים וראתה זחל ירוק קטן. הוא קרסה מלא כאילו אכל שוקולד. שלום זחל קטן, לחשה. אתה הולך להיות פרפר? אני אעקוב אחריך. היא שמה לב שזחל אחר כבר בנה גולם על ענף נמוך. וואו, בלשוש, תראה, זה בדיוק מה שסבתא אמרה. איזה יופי! למחרת, אלמה באה שוב לגינה כדי לרשום במחברת מה קורה עם הזחלים. ואז ביום השישי קרה הקסם. אלמה חיכתה ליד הגולם, ופתאום הוא התחיל לזוז. היא התכופפה בזהירות, וראתה פרפר סגול פורץ החוצה. הוא פתח כנפיים רטובות, חיכה כמה דקות, ואז עף לאוויר. סבתא עמדה מאחורי אלמה וחייכה. היית סבלנית מאוד. עכשיו את יודעת מה קורה כשלא ממהרים. דברים יפים מתגלים. אלמה הלכה לחדר, וכתבה את השורה האחרונה במחברת. מוסר השכל. גם אם דברים לוקחים זמן, שווה מאוד לחכות להם. באותו ערב, אלמה שמה את מחברת ההרפתקאות שלה על המדף, בדיוק ליד הספרים הכי אהובים עליה. בלשוש לחשה, יום אחד גם אני אגדל, ויהיה משהו חדש, בדיוק כמו הפרפרים. באותו לילה, כשאלמה הלכה לישון, השינה שלה הייתה מלאה בפרפרים צבעוניים, כנפיים רכות וחלומות של התגלות.